יאללה, אנחנו בלייב. שלישי שמח קהילה יקרה. כמו שראיתם כבר השבוע, אנחנו הולכים לדבר היום עם אלי, אחד המטופלים שלי פה. די הולך לחקור אותו. את כל השאלות, כל מה שהוא עבר, כל מה שהוא ממליץ לכם לעשות. יש פה הרבה בקהילה עם בעיות בברכיים, מיניסקוס, רצועות, עברו ניתוחים, חושבים אם ללכת לעשות ניתוח, יש פה הרבה מקרים, אני שומע אתכם, ולדעתי זה הולך להיות לייב מאוד מאוד משמעותי בשביל הרבה מכם. אז בוא נתחיל. קודם כל אלי, תודה רבה שאתה איתנו, לא מובן מאלה מבחינתי, ובוא תן לנו קצת רקע לעצמך, תציג את עצמך. טוב, אז אני אלי תקלה מרחובות, בן 29, מפתח תוכנה במקצוע. זהו בעיקרון, זה עליי. לומד תואר כרגע למנהל עסקים באונו, מסלול ערב. זהו, זה בעיה גדול עליי. אין צדק על הברך, על כל העניינים שיש לך שם. כן, כן, אז בעיקרון אני בן אדם שעושה ספורט, אוהב להתאמן בחדר כושר, שחק כדורגל, כדורסל, וב-2020, באוגוסט, שיחקתי כדורסל עם חבר, עשיתי איזו תנועה לא נכונה בברך, וכאילו ישר הרגשתי איזשהו רעש בתוך הברך, הרגשתי שזה מכה רצינית, זה לא איזה נפיחות או משהו, ישר הרגשתי שזה קרה משהו. הלכתי ישר לקפלן ברחובות, עשיתי צילום, לא היה שבר, לא היה כלום, ואז אחרי זה עשיתי בעצם צילום MRI. בצילום MRI הראה לי קרע מלא ברצועה הצולבת, ב-ACL, וקרע גם במיניסקוס המדיאלי, אם אני לא טועה. כן, כן, זה המדיאלי. וזה בעיקרון, זה הייתה הפציעה שלי. באותה תקופה היה לי הגבלה באישור ובכיפוף, והייתי יכול לקפל את הברך יותר מ-90 מעלות, ואישור גם היה חסר לי הרבה, אז כאילו זה, כתוצאה מכך הייתי הולך בצליעה, עם תחבושות כל הזמן, מנסה לעשות את הדברים הבסיסיים, כאילו גם אז לא ידעתי על זה יותר מדי, וזהו, ואז עשיתי בעצם את הניתוח הראשון. לפני כמה זמן זה היה? את הניתוח הראשון עשיתי בנובמבר 2020, ב-25 לנובמבר. בעיקרון שם אמרו לי שצריך כאילו קודם כל לסדר את המיניסקוס, כדי שיהיה לי טווח תנועה מלא, ורק אז אפשר יהיה לסדר את הרצועה. אז זה מה שעשיתי בעצם. הניתוח לא היה טוב. כאילו, הניתוח לפי הרופאים הם אומרים שהוא הלך טוב, אבל היה לי מלא הידבקויות לאחר הניתוח. שזה משהו שהוא נפוץ, וההידבקויות לא השתחררו במהלך הפיזיותרפיה וכל הטיפולים שעשיתי. וכך אחרי זה, ראיתי שבעצם אין כאילו איזשהו שיפור, הלכתי לעשות ניתוח כאילו לשחרור ההידבקויות. זה היה באפריל, כאילו חצי שנה אחרי הניתוח הראשון, פחות או יותר. ואז זה באמת שיפר לי את הישור. כאילו גם אחרי הניתוח הראשון, עדיין היה לי חוסר גם באישור וגם בכיפוף, ועדיין הייתי כאילו מתהלך בצליעה. ואחרי הניתוח השני, בעצם האישור השתפר, הכיפוף ממש בקטנה, אבל עדיין לא הייתי יכול לעשות כיפוף מלא. ככה המשכתי, תקופה ארוכה, ניסיתי טיפולים, ניסיתי את כל הסוגים של הדברים שאפשר לנסות לעשות כדי, כי כבר ידעתי מה זה לעבור שתי ניתוחים, אז ניסיתי להימנע כמה שיותר. ובעצם אחרי, ואת הניתוח השלישי כבר לא היה ברירה, והייתי חייב לעשות אותו, כאילו, כדי לנסות למשל להשיג. הטיפולים האחרים שעשית לא עזרו בכלל, לא היה שיפור, מה היה שם בטיפולים? פיזיותרפיה, באופן אגרסיבי, מנסים בכוח,
לשפר את הכיפוף של הברך, מלא כאבים, לפעמים יותר מדי כוח, שזה גם גרם לי איזה סוג של טראומה, פחדתי ללכת לטיפולים, כאילו הייתי הולך ו... ובעצם כאילו רק באמת שזה ייגמר, כאילו, אז כבר... כן. רגע שנייה, נכבה לי פה המסך, אני בסדר. בעצם הייתי הולך לטיפולים, והייתי כאילו רק, ברגע שהייתי עולה על המיטה, כבר הייתי כולי בלחץ מהכאבים, כבר ידעתי איך זה הולך לעבור, וראיתי כבר שבאמת אין ברירה, ניסיתי כל מיני שיטות, אם זה דיקור, אם זה כוסות, עשיתי מלא דברים, ראיתי שבאמת אין שיפור, אז כבר לא היה לי ברירה, אז הלכתי לעשות את הניתוח השלישי, עשיתי אותו עכשיו, לא מזמן, באוקטובר, והניתוח הזה שיפר את הכיפוף, זה עדיין לא 100%, אבל היה שיפור מלפני הניתוח, וזהו, ועכשיו כאילו אני בעצם עובד על לחזק את הרגל, אם זה אימוני כוח, רגליים, חדר כושר, אם זה טיפולים, כאלה ואחרים שאני עושה, שהם יותר כאילו נטו לפתוח את הטווח תנועה, וזהו, זה תהליך ארוך, אבל יש לי סבלנות. אנחנו כבר נגיע לזה, אני רוצה באמת להתעכב איתך על, על כל עניין הניתוחים, ו... כי זה משהו ש... אנשים מאוד מפחדים, זה שתי סוגים, או שאנשים ממש מפחדים מהניתוח, לא רוצים להתקרב לזה, אופציה אחרונה, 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 או שאנשים כאילו אומרים, אוקיי, קרע ברצועה, אני הולך לעשות ניתוח, אין משהו שיכול לעזור לי. אז סקרן לשמוע מה התחושות שלך, כבן אדם שבאמת חווה את זה, כאחד שעשה כבר ניתוחים, מה... איך זה בעצם השפיע עליך? כאילו, אתה בעצם אומר, כאילו, זאת הייתה הדרך, זה היה מעולה, זה שיפר, זה... מה, תן לנו את ה... אוקיי, אז אני בעיקרון, כל ה... כאילו, מהניתוח הראשון, לא עשו לי אפילו שום דבר ברצועה, אני עדיין עם רצועה קרועה, אבל בגלל שהברך שלי יציבה, אז אמרו לי אפילו, אם יש לך אפשרות לא לעשות את זה, אז כאילו, אל תעשה את הניתוח לרצועה, כי באמת היה לי דבקויות ומניתוח יחסית פשוט שזה המיניסקוס שההחלמה שלו הרבה יותר מהירה מהרצועה וזה כבר כאילו לשיקולי אם לעשות את זה בעתיד או לא. עכשיו אם אני רואה מגיע למצב שאני מצליח להגיע לטווחים טובים ועובד חזק על הרגל והכל טוב ועושה את הדברים כמו שצריך, אני לא רואה את עצמי עושה ניתוח נוסף בעתיד, בטח לא ניתוח של רצועה, אז כן, אני מבין את החששות של כל מי ששואל, כי במיוחד רצועה זה ניתוח לא פשוט, אני ההצעה שלי כאילו, ממה שכאילו הניסיון שלי האישי שחוויתי, כל עוד הטווחים טובים, וסבבה, יכול להיות שבאמת ההתחלה היא, אין מה לעשות, אחרי הפציעה הזאת השריר נחלש ויש כאבים, אבל אני כאילו, מהדעה האישית שלי, חושב שעדיף לעשות את כל הטיפולים האפשריים, לנסות לחזק את הרגל כמה שאפשר, ואולי זה בסוף ימנע את הניתוח שכאילו צריך לעבור. זה כאילו מה שאני חושב. כלומר, גם אחרי שגילו לך את העניין שם עם ה-ICL והמיניסקוס, בוא, זה חתיכת פציעה. בדרך כלל זה או זה או זה, אצלך זה... כל הטוב הזה ביחד, אז זה באמת, כי גם אורתופדים מלחיצים, אני בטוח שגם אתה חווית את זה, נראה לי גם דיברנו על זה, שהיית אצל אורתופד, זה אין מה לעשות, לך לניתוח, כנראה כלום לא עזור לך חוץ מזה. כן, אז בגלל שלא היה לי את הניסיון באותה תקופה, ולא באמת הבנתי בדברים האלה, אז... מה שבעצם כאילו קרה זה שישר ניגשתי לעשות ניתוח, ובדיעבד, כשאני מסתכל על זה לאחור, יכול להיות שאולי לא הייתי עושה את הניתוח. כאילו, הייתי מנסה אותו עוד פעם כאופציה אחרונה. וכאילו, כשאני חושב על זה עכשיו, כאילו, אז לא היה לי באמת אנשים שבינו בזה, או ש... רק אלי, נתקעת לנו, אתה שומעים אותך, אבל המסך קפוא. כן.
כן, זה כל פעם נתקע לי על זה. אז מה שאני אומר בעצם זה שלא היה לי בעצם הרבה אנשים שהכווינו אותי על הפציעה הזאת, ולא היה לי כל כך ניסיון בזה, אבל אם אני עכשיו הולך כאילו חוזר אחורה בזמן, אני מחכה לפחות כמה חודשים, חצי שנה, אם לא שנה, עד שבאמת ראיתי שבאמת אין ברירה, והניתוח זה הפתרון היחידי. כי אין מה לעשות, בסוף הברך נכנסת לטראומה אחרי ניתוח, עושה ניתוח, נכנסים לך לתוך הגוף, אף אחד לא יודע באמת איך תצא מזה, כאילו גם הרופאים יכולים להגיד לך שסבבה, עשו את הניתוח כמו שצריך, אבל הנה, במקרה שלי היה הידבקויות ועוד אלף ואחד דברים שיכולים לקרות, אם זה פתאום איזשהו, לא יודע, יכול להיות פתאום איזה חוסר תחושה, ששמעתי גם מהרבה אנשים בדרך שכאילו ראיתי בטיפולים, שאין מה לעשות, אומרים לך כאילו, פתאום נוגעים לך באיזשהו משהו מסוים באחד העצבים, ופתאום אין תחושה באזור. וזה גם דברים שיכולים לקרות. כן. אז אתה יכול להבטיח ב-100% שאתה תצא איך שחזרת מהניתוח. איך שנכנסת לניתוח, שאתה תצא אותו דבר. וזה הסיכון. לא, זה ברור. אני יכול גם לומר, שמע, ניתוח זה באמת, זה דבר הרבה יותר מורכב, זה לגמרי יכול לעזור, אבל אנשים לא מבינים הרבה דברים בקשר לניתוחים. קודם כל, אנשים מנתחים, צריך למצוא, ממש לחפש בפינצטה, האם אתם מכירים מישהו שאותו מנתח עזר לו, ושמעתם המלצה ממישהו שבאמת עשה עבודה מדהימה איתו, אז לגמרי. מה שגם אנשים לא לוקחים בחשבון זה שקודם כל לגמרי ניתוחים בברכיים, בין אם זה צולבת, מיניסקוס, whatever, שתבינו שהצלחה מבחינת המנתחים, הצלחה בניתוח זה כשאתם מצליחים לקופף את הרגל שלכם ב-90 מעלות. זה, אם אתם מצליחים לעשות ככה עם הרגל, זה מבחינתם הצלחה בניתוח. זה לא עכשיו טווח מלא לגמרי, כמו שאתם רוצים נגיד לגעת עם העקב בישבן. זה דבר ראשון, ודבר שני, לגבי ניתוחים, ההמלצה זה באמת לעשות גם טיפולים לפני הניתוח, לקראת הניתוח, לחזק, קצת להגדיל טווחים, קצת לעבוד על זה, לא ישר כאילו פציעה ניתוח, זה... חשוב, זאת ההמלצה גם. כן, כי בכל זאת, אם אתה עכשיו מתאמן לפני הניתוח, אז זה גם יכול לקצר לך את הזמן החלמה לאחרי הניתוח, כי אתה בא יחסית שהרגל חזקה, וזה גם משהו שהוא מאוד חשוב. וגם באמת כל הקטע של לדעת מי המנתח הכי טוב שאתה יכול להגיע אליו, כי אני בהתחלה עשיתי לפי מה שידעתי, מהסביבה שלי, בניתוח האחרון, הלכתי אחרי ששמעתי המלצות מפיזיותרפיסטים ושמעתי על המנתח, ולפעמים עושים גם בעיות עם הקופה וכל מיני דברים כאלה, אבל אתה מתעקש ובסוף מביאים לך את זה, כי הם רואים שאתה, כאילו זה מה שאתה רוצה וזהו. ובניתוח האחרון זה מה כאילו הניתוח, המנתח שרציתי, זה בסוף מי שניתח אותי, לא התפשרתי על זה הפעם ההיא, כי אמרתי אני רוצה שפחות יהיה לי אחוזים טובים של הצלחה, ובאמת היה שיפור. תענוג. כאילו הקטע אבל במקרה שלך שבאמת אפשר ללמוד, זה שאתה הבנת את זה רק אחרי שתי ניתוחים, וככל שאתה עושה יותר ניתוחים וחודרים לך ומשחקים לך, זה... השיקום יהיה הרבה יותר קשה, וגם התוצאות שלו, יש גבול גם לתוצאות שאפשר להשיג אחרי 3 ניתוחים, אז לקחת את זה בחשבון, באמת כמו שאמרת, ללכת על המלצות של מישהו ספציפי שעושה את הניתוחים האלה ברמה הכי גבוהה, והצליח לעזור להרבה אנשים שהיו במצב שלכם, לגמרי המלצה לכל הקהילה פה. ושמע, אני חייב לשאול אותך, כי בכל זאת, אחרי ניתוח, אחרי 2 ניתוחים, אתה עדיין הלכת לטיפולים, כלומר עוד לא נפגשנו, כן? עוד לא התחלנו בכלל את התהליך שלנו, אבל גם אחרי כמה ניסיונות, הלכת לטיפולים ולא ויתרת בעיקרון, שזה ממש מיוחד, זה שונה, זה הרבה אנשים היו מוותרים, אחרי 2 ניתוחים לא מוצלחים ואחרי זה פיזיותרפיה כושלת, מה גרם לך להמשיך לחפש פתרון? טוב, האמת, מה גרם לי? הרצון לחזור כאילו בסוף לעשות את מה שאני אוהב, זה ספורט, זה להתאמן ולעשות את הדברים שהייתי מוגבל בהם עד לפני הניתוח הזה.
וזה בסוף המטרה שאני רואה מול העיניים. זה בעיקרון הסיבה למוטיבציה. מה היית עושה? מה הספורט העיקרי שלך היה? אז הייתי משחק כדורסל, כדורגל. הרוב הייתי... עכשיו שומעים? כן, כן. הייתי מתאמן רוב הזמן בחדר כושר, כאילו הייתי יחסית משתדל ללכת לפחות 3-4 פעמים בשבוע, ושלב איזשהו ספורט שאני אוהב, אם זה כדורגל, לפעמים כדורסל. וזהו, ועכשיו פתאום התחלתי קצת, אחרי שהכרתי אותך, התחלתי קצת להתעניין בטניס. כאילו, הכרתי את הטניס לפני, אבל אף פעם לא יצא לשחק. ועכשיו, לא מזמן, התחלתי לשחק קצת עם חבר. ווואלה, זה גם ספורט כיף, ובמיוחד עם הברך, זה כאילו אתגר סופר קשוח. זהו, גם עם הברך שלך, אני זוכר את הטיפול הראשון, כי אני בדרך כלל שואל מטופלים פה, כאילו, באתם לטיפול, כאילו, מה המטרה שלכם, מה אתם רוצים להשיג? כאילו, אין לכם את הכאב בברך, מה יתאפשר לכם? אז במקרה שלך זה באמת, היה את הכדורגל, היה את הטניס, חדר כושר, דברים שלא יכולת לעשות. אז אמרת הטניס זה גם, זה הדליק אותי, כאילו חייבים להחזיר אותך. כאחד שהיה בטניס ותמיד היה נפצע והיה קשה לחזור. אז באמת זה חשוב באמת כמטפלים להבין מה המטרה של המטופל, כאילו להבין מה סבבה, כואב לו הברך, אבל מה יצא לו מזה? לאן מכוונים אותו? אז לגמרי קריטי, וכאילו עדיין, שמה, אתה עברת כל כך הרבה טיפולים, שמה, נגיד, איך שאני קיבלתי אותך, היית אחרי 3 ניתוחים סך הכל, היית אחרי איזה, נראה לי 5 מטפלים שונים, פלוס מינוס, משהו כזה, ו... בכל זאת המשכת לחפש, גם אחרי כמעט 4 שנים שאתה סובל מזה ומחפש ובאמת פועל, אתה אקטיבי, אתה גם, אני מביא לך תרגילים אתה עושה, אני אומר לך משהו אתה עושה, זה מטורף, כאילו אתה בסך הכל אתה עושה מה שאומרים לך. מה בכל זאת אחרי הניתוח השלישי, מה פתאום כאילו לנסות עוד פעם, לא היו מחשבות על פשוט לוותר ולחיות עם זה? כאילו אני באמת שואל. לא, כאילו אני חושב על זה ולא רוצה כאילו להיות עם המוגבלות הזאת, כאילו סבבה, יש כרגע עכשיו איזושהי הגבלה, אבל גם אם היא תישאר ככה, כאילו גם אם לא יהיה איזה שיפור משמעותי, אבל אז לפחות שאם אני, שנקרא, יעשה מהלימון לימונדה, וגם מהמצב הזה אני אוכל לעשות את הדברים שאני רוצה לעשות, שזה בעיקר ספורט. וזהו, כאילו זה בעצם המטרה העיקרית. דרך אגב, כמה זמן בעצם מאז שעשית את שהייתה תאונה עם הפציעה, לא התקרבת כמעט למשחקי כדור, לטניס או לכדורגל, סליחה. מכון כושר זה היה כאילו נטו בשביל הרגל, רגל, כאילו כל שאר הגוף, אבל בעיקר הרגל, לחזק מתרגלים שהייתי לוקח מהפיזיותרפיה ומיישם שם, אבל משהו עם ריצה, שינויי כיוון, לא יודע, כל הדברים האלה של כדורגל, כדורסל, לא יצא לי לגעת. כן, אז ספוילר לקהל פה, הוא כבר משחק כדורגל וטניס, ויש פה ושם בעיות, אבל הבעיה היא לא בערך הפעם. פתאום הרבה זמן לא שיחקת טניס, אז כואב לך הפרק. לא, אבל זהו, זה כבר גם עבר, ועכשיו, כאילו עוד מעט נחזור שוב. תענוג. מדהים. דרך אגב, מה, כאילו, בגלל שהיית אצל הרבה מטפלים, והרבה דברים לא עבדו, או שעבדו בצורה לייט, לא כמו שציפית, בין היתר, מטפלים גם, צופים בלייב הזה, לומדים מזה, מה הרגיש לך שונה, מה עשה את ההבדל המשמעותי לעומת שאר הדברים שהיית, והיית בלא מעט? אני חושב שזה הטיפולים האלה של האחד על אחד, שבאמת מבינים את הבעיה ורואים,
הייתי במלא מקומות שזה כזה, אם זה פיזיותרפיה ואם זה טיפולים כאלה ואחרים, שאתה יודע, אתה בקבוצה, יש מלא אנשים, אז כזה, טוב, סבבה, שומעים את הבעיה שלך, כן? אבל מתעסקים בעוד 5 אנשים שונים, ואז אתה מרגיש שכאילו, וואי, יש לי פה יחסית משהו שהוא רציני, שמע, 3 ניתוחים, זה לא צחוק, אז... כן, זה סבבה, יש פיזיותרפיסטים, הם בקבוצות, זה... אין מה לעשות, זה... סורי, זה מאפן, אבל היית גם אצל אנשים פרטיים, כאילו גם תוך כדי ש... כן, אבל אני... גם שם, גם שם רוב האנשים זה, כאילו רוב הטיפולים זה בקבוצות, אז כאילו, עד שמצאתי מישהו שהוא כאילו אחד על אחד, ובאמת איתי, נטו שהוא איתי בחצי שעה, בשעה, לא משנה כמה זמן, הוא איתי, הוא יודע מה הבעיות שלי, הוא מסתכל רק עליי, הוא יודע מה אני עושה טוב, מה אני עושה לא טוב, וזה מה שתכלס רציתי. כן. אחד על אחד. כן, ספק שזה חשוב. כן. אין ספק. בוא נדבר על עוד איזה פיל שמלחיץ הרבה אנשים. תכלס, אני יכול לומר שהשקעת הרבה בכל הטיפולים, בין אם זה זמן, אנרגיה, השקעת הרבה כסף, 3 ניתוחים, פיזיותרפיה, כמובן שיש איזה סבסוד, אבל זה עדיין הוצאה. כן. מה גרם לך פתאום עוד פעם להשקיע? כאילו עוד פעם אני שם כסף, ותכלס הלכנו על התהליך היותר אינטנסיבי, אז הוא גם לא זול. אז מה גרם לך באמת להיכנס לזה? אני זוכר גם שלא חשבת אפילו פעמיים, פשוט אמרת יאללה אני אכנס לזה. כן, כי בסוף ידעתי שאם אני לא עכשיו אתן את הפוש ואת הרבק, אז רגע תתנדבן, ואז יהיה אולי יותר קשה, עוד פעם אני לא יודע, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אבל אני מאמין שכן היה יותר קשה, כי היה עובר יותר זמן מהניתוח, ודי גר, לא בא לי לעבור את זה עוד פעם, זה סיים עם זה. זה הסיבה, כי כשאתה בא, יש כאילו לאנשים את החששות מהניתוח, כי הם לא יודעים מה יהיה, אני כבר יודע מה זה, כאילו אני יודע איך זה הולך, אני מכיר את התהליך, אני לא רוצה לעבור אותו עוד פעם, כל התלויות האלה במשפחה, בחברים, עד שאתה מתחיל להתנייד שוב, עד שאתה מסיים לעבור עם הקביים, או לא משנה מה, וזה לא כיף, זה לא... אתה יודע, אתה בן אדם גדול, בוגר, אתה רגיל לעשות את הדברים שלך בעצמך, פתאום אתה צריך שיעזרו לך עם אוכל, עם לשתות, עם... לא יודע, כל מיני דברים שהם בסיסיים, וזהו, אמרתי שאני רוצה לעשות לזה סטופ. כן. לא, אז תפו תפו, עשינו לזה סטופ, ואתה, בסך הכל בוא, תן איזה ספוילר, מה, דיברנו על כל הקשיים, על כל העניינים, על כל מה שעברת, תן איזה, ככה, טיז על מצבך היום. אגב, אנחנו אחרי פלוס מינוס חודשיים או 3 עבודה, אז... מה מצבך היום? היום הכאבים בברך הם ממש, כאילו ממש קטנים, ממשיך לעבוד לבד, בלי קשר לטיפולים, יצא לשחק טניס איזה כבר כמה פעמים, עכשיו קצת הייתי בהפסקה בגלל, היה לי כאבים בפרק אפייה, זה כבר לא קשור לברך, זה מה שחשוב, בעיקרון כאילו אני מרגיש הרבה יותר טוב, הרבה יותר חזק ברגליים, מרגיש את זה גם מהטיפולים שהיינו עושים, מרגיש מהאימונים שאני עושה, וזהו, אני ממשיך כאילו לעבוד על זה, יש עוד עבודה, ויש עקר, אבל צריך להישאר כאילו עם המטרה בראש, מה בסוף, היעד הסופי שאני רוצה להגיע אליו. לגמרי, לגמרי, לגמרי. שמע, תכלס, עשינו את החלק הראשון שהוא גם די קשוח, מכאן זה תחזוקה וזה קצת זמן, כי עם כל הניתוחים האלה גם פוגעים בעצבים, שלעצבים לוקח הרבה זמן להשתקם ברמה של שנים, אז כל עוד יש לך את הפעולות, יש לך את הדברים שאתה יודע שאתה צריך לעשות ושמקילים לך על הכאב, אז זה כבר מעולה. כי לצורך העניין סקווט, אני זוכר, לא יכולת לעשות, או שיכולת אבל עם... כאבים, זהו, אז פתאום אתה יכול לעשות סקווט, זה לא משתמש בכל הטווח תנועה של הרגל, נכון, אם אתה לא עושה את הסקווט המלא, אבל
90 מעלות, אין כאבים, אני בטוח שהרבה פה שחוו קרע במיניסקוס או ACL או משהו בסגנון, היו קונים את זה עכשיו. זה לא מובן מאליו. כן, וזהו, בוא נסכם את זה. 25 דקות, לדעתי אפשר להוציא מזה הרבה ערך, דיברנו על הרבה דברים. יש לך איזה טיפ מרכזי, חבר'ה שעכשיו נפצעו, ACL, מיניסקוס, whatever, מה העצה הכי טובה שאתה יכול לתת להם עכשיו? טוב, אז אם באמת מישהו מגלה שיש לו איזושהי פציעה, והוא לא יודע כל כך מה לעשות, קודם כל לא לנתח ישר, זה העצה הראשונה. לבדוק מה הטיפולים שאפשר לעשות, לפעמים לא רק בקופה, אין מה לעשות, צריך גם ללכת לפעמים לאזור, כאילו לאנשים פרטיים, ולבדוק, כי בקופה זה כאילו, אתה יודע, זה טיפולים כאלה קצרים, ולפעמים זה לא כזה אפקטיבי, אז לבדוק באמת לעשות מחקר, לנסות את כל הדברים האפשריים, ובאמת רק שהניתוח זה המוצא האחרון, אז גם שם לבדוק מי המנתחים הטובים, לבדוק איזה מחלקת אורתופדיה בארץ היא טובה, לא לחסוך, מה לעשות, כי בסוף זה גם חלק מהשיקום, המנתח הטוב שעשה לך את העבודה הטובה, ייתן לך את הכלים הנכונים לאחרי, כי אין מה לעשות, כשאתה עושה ניתוח, הוא יכול לעבור בהצלחה, אבל מאחרי הניתוח והלאה זה כבר של המטופל עצמו. אז באמת כאילו, זה הטיפים שאם הייתי עושה אותם, אם הייתי יודע אותם אז שהפציעה קרתה לי, אז יכול להיות שאולי הייתי במקום טיפה אחר עכשיו, אבל בסדר, לומדים גם מהדברים האלה. מדהים. לא, זה הכי חשוב, שגם אחרים שצופים פה ילמדו, ואתה יודע, שילמדו מטעות של אחרים, ככה אנחנו לומדים הכי טוב. מה גם שאני יכול לומר, הרבה אנשים שכתבו לי בפרטי, אבל השחקן הזה נפצע וניתח, והוא ישר, הוא נפצע במשחק וניתח, חבר'ה כאילו ליגת העל, חבר'ה מספורטאי על בטניס, ב-NBA, צר לי לבאס פה אנשים, אבל אנחנו לא עכשיו בינלאומי, ליגת העל, NBA, בסוף שלנו קצת שונה, הם יש להם מעטפת מטורפת, בין אם זה מטפלים, מנתחים, יש להם הרבה דברים שלנו אין. גם בחינת כל המעטפת של השיקום, הרמה של הניתוח, הרמה של השיקום של אחרי הניתוח, אז הם יכולים להרשות לזה לעצמם, וגם להשתקם די מהר. אנחנו צריכים פשוט, קודם כל, לא למהר לניתוח, כי גם יש סיכונים, לא כל מנתח הוא מנתח הכי טוב בעולם, מה גם שאפשר לעשות הרבה נזקים בניתוח, זה סיכון שצריך לקחת בחשבון, ומה גם, ההבדל היחידי בין לעשות ניתוח ללא לעשות ניתוח, זה אולי איזה 10 מעלות הבדל בכיפוף של הרגל, או איזה כאבים מדגדגים כאלה ש... לא יודע, מהניסיון שלי, יש יותר מדי סיכונים לעומת היתרונות שזה יכול להביא, אז חבר'ה שפה, לא חייב לנתח ישר, תנסו כמה אופציות, ואם אין ברירה, אז כמובן לנתח. אתם רוצים להשתקם בסוף. כן, אם אני יכול גם להוסיף משהו, בנושא yes. הזה, באמת ששחקנים נפצעים, נכון, יש הרבה שישר מנתחים, אבל בואו לא נשכח שזה המקצוע שלהם, והמטרה שלהם זה להיות כשירים ולחזור תמיד לשחק. אני, זה לא המקצוע שלי, כאילו, אני הייתי יכול להסתדר כמה חודשים בלי לעשות ניתוח, סבבה, הייתי מנסה לעשות טיפולים, מנסה להוריד את הכאבים, זה משהו שהוא כאילו צריך גם להסתכל עליו, זה בסוף העבודה שלהם, זה הפרנסה שלהם, והאמת שגם אני שמעתי על כמה שחקנים, גם מליגת העל, מפיזיותרפיסטים כאלה ואחרים, שמשחקים בלי רצועה, והם מתפקדים והכל בסדר, אז כאילו, לא כולם מנתחים, זה גם תלוי לפי גיל, מה גם שהם בכושר, והם כאילו השרירים שלהם הרבה יותר חזקים, אני הייתי מתאמן, כן, אבל לא ברמה של שחקן בליגת העל. וגם תמיד יש שחקנים שלקראת גיל פרישה, שהם עוברים את גיל 30, כבר ממליצים להם כבר לא לנתח. כי אין מה לעשות, זה כבר גילאים
זה יכול להיות שזה יותר נזק, השיקום שלהם יהיה יותר ארוך, אז זה מלא שיקולים, זה לא רק ישר. כן, יותר לכיוון 35-40 והלאה. כן, כן. כמו שראיתי עכשיו שחקן, אם אני לא טועה, ממכבי תל אביב, שהמליצו לו לא לעשות ניתוח, הוא קרא את הרצועה. עכשיו, לפני שבועיים, שלוש, אם אני לא טועה. כן, והוא כבר חזר למגרשים, אם אני לא טועה. נכון, אנחנו מדברים על אותו שחקן. יכול להיות, אני לא בטוח, אבל כאילו המליצו לו לא לנתח, זה אני ראיתי בוודאות. כן, זהו, אז יש הרבה שיקולים, זה ש... בוא נסכם ככה, זה שהאורתופדים בקופת חולים אומרים לכם שאין מה לעשות וצריך לנתח, זה לא המקרה. הם פשוט רוצים להתפרנס יפה, ושהקופת חולים תעשה עליכם כסף. ככה סוד מהצד. מכבד, אומר לכם, הכי אמיתי, יש הרבה אנשים טובים בקופות חולים, אבל בסוף זה עסק, אוקיי, ומה גם למטפלים הם עובדים פשוטים, אין להם הרבה סי שם, גם אם הם הכי רוצים לעזור לכם בעולם, יש להם גם גבול למה שהם יכולים לעשות, והם עושים את הכסף הגדול מהניתוחים, אז תבדקו אופציות, תמשיכו לבדוק אופציות, אם מישהו הצליח לעזור למישהו שהיה באותו מקרה כמו שאתם עכשיו, אז לכל זה שווה לכם, זה באמת לדעתי הדבר הראשון שאתם צריכים לעשות. וזהו, יש לך משהו להוסיף? משהו שלא דיברנו עליו? לא, נראה לי שככה דיברנו על הכל, הרחבתי על הכל, מה ששאלת עניתי. אם יש לך משהו לשאול אותי בכיף, כאילו, לא עולה לי פשוט עוד משהו. לא, נראה לי חפרתי לך מספיק. טוב, אם נסכם, אחלה לייב, באמת, הרבה דברים ש... שאפשר לקחת לתשומת לב של הרבה פה מהקהילה, אני עומד להשתמש בזה, בלב הזה הרבה אנשים פה חווים מיניסקוס, ACL, דברים כאלה, שהדבר הראשון שהם חושבים זה ניתוח, אז צריך לשבור את, את המיתוס הזה, ובאמת להראות להם הכי חשוב, להראות שיש עוד אופציות חוץ מניתוח, זה לדעתי המסר העיקרי פה מהלייב, וזהו, תודה רבה אלי, באמת לא מובן מאליו שבאת ושיתפת, ומאמין שאתה עזרת פה עכשיו להרבה אנשים, גם עכשיו וגם כאלה שצופים בהקלטה, אז תודה ונתראה היום בערב. יאללה, בכיף, וואלה, אם עזרתי למישהו אחד, עשיתי את שלנו. בדיוק, שנינו עשינו את שלנו, אז יאללה, שיהיה המשך יום טוב, תודה אלי, ונמשיך לתת בראש. להתראות לכולם. יאללה, ביי.